לפני שנראה לך כמה טבלאות מעניינות של קודם בתורה, על שבת נחמו בשנים שונות, נראה פה גימטריה מעניינת, על שבת נחמו, שהגימטריה של 806, אותה גימטריה של ט"ו באב ותשפ"א, ואותה גימטריה של שנות הגאולה. יש להדגיש שלמעשה, אם נביא את הכולל, וכולל ידוע זה מטרה סופית לכאורה, אז יהיה לנו שבת נחמו 807, וט"ו באב תשפ"ב 807, ובשנות הגאולה, אז אם הכולל יותר נכון שנות הגאולה, כלומר שמעשה השנים האלה, זה מפורסם בידוע, חתם סופר אומר על תשפ"א, מהשפות ירים אביון, שתהליך הגאולה יתחיל מזה, מהשפות אמנם, אבל יכניס אותנו לשנת שמיטה, שמוצא שמיטה משיח בה, מקווה שנזכה. מה יסוד גדול? בשבת נחמו, כמובן עם ט"ו באב, מאוד סמוך, היום ט"ו באב, מחר שבת נחמו. גם העניין של שנות הגאולה מאוד חשוב, היות ושנות הגאולה הבאנו בהרבה מקורות, ששנות הגאולה בעצם זה מתשע"ב, תשפ"ב, כמי שמצאת השמל, הרב יקותיאל פיש, שזה עשרת הספירות, שזה מהלך כמובן שנביא לשלמות. בכל זאת, מאוד מעניין לדעת היסודות האלה, היות ובטבלאות נראה את הדברים האלה. אבל לפני כן, אנחנו רוצים להראות דברים שמופיעים בספרים, כפי שנראה מיד, על דברים שאמר הרב חיים קניבסקי זצ"ל. אם כן, זה באמת מהדברות לקחנו, מביא את זה שבספרו שיח נחמה, כותב הרב חיים קניבסקי, כי המשיח חי ונמצא עמנו, והגאולה מוכנה ומזומנת. כדי שכאשר ישראל יזכו, הם יגלו מיד, אף שנחרב המקדש, מכל מקום הגאולה קיימת, והמשיח נמצא וחי עמנו, ועובר בכל דור בדור לגוף אחר. כותב הרב קניבסקי ומוסיף, וזו בשורה שאין להתייאש, כי עני הגאולה מוכנה, וכשנזכה, ניגאל מיד בקרוב אמן. יסוד גדול. נו, המשיח חי ונמצא עמנו, גאולה מוכנה. יחד עם הוסיף ואומר הרב קניבסקי, כן מרבה הרב קניבסקי, להזכיר את דברי הנגמרא מסכת כתובות קי"ב בתלמוד ב', כי דור שבן דוד בא קטגוריה בתלמידי חכמים, ודור זה, בעקבות הרדיפות והשנאה ללומדי התורה, נראה, כי בשנים האחרונות בפרט, רואים כי התקיימו כל הסימנים המוזכרים בגמרא, ואנו מצפים בכל רגע לביאת המשיח, אם יוצא השם בקרוב, אומר הרב. נו, הסימנים ברורים, של מימונומנות, וממש בינו הרבה מהגמרא בפרק חלק, צדיק זין, א' ב', ממש סימנים ברורים. הגאולה נמשלה לעלות השחר, כשם שהשמש מתחילה להאיר כבר בעלות השחר, ולהזכיר את המבצע שבאמת מסבל שאנחנו בעלות השחר, אומנם זה חושך, אך היא נראית לעיני העולם רק בהנץ החמה. כך גם הגאולה, בתקופה זו אנו נמצאים בעלות השחר. סימני הגאולה מופיעים עד עד, אך הגאולה בפועל תתגלה לעיני כל רק שתאיר היום. טוב, דברים מעניינים. ובתוספת לדברים האלה נראה עוד דברים שהופיעו באינטרנט במקומות שונים על הרב חיים קניבסקי, ממנהיגי הציבור החרדי ליטאי בישראל ומחשובי פוסקי הלכה, טען השבוע שהמשיח חי עמנו, ולמעשה זה אתה נולד, כלומר שאומר חי עמנו ראינו, אבל מעשה הוסיף שמעשה זה אתה נולד, לדבריו הגאולה מוכנה מזומנת, וכי העולם כפי שאנחנו מכירים אותו ספו להסתם בכל רגע נתון.
מאוד מעניין מה שהדיילי סטאר הבריטי מדבר, שהרב קניבסקי בן ה-90 טוען שהגענו לעידן המשיחי. הוא מוסיף שהמשיח נולד בשבת האחרונה ערב תשעה באב. מאוד מעניין. וסיסינת הסיבול לומדי התורה הוא הסימן המובהק לגלותו הקרובה של המשיח. הוא ציטט דברי התלמוד ירושלמי מסכת ברכות בבית דל ומדרש רבה על גילת איכה, והם כנסו כי ביום החורבן תת באב נולד. נראה שעשה לומר בזה כי אב שנחרב המשיח של ישראל. וקדש בכל מקום הגולה הקיימת, והמשך נמצא וחי בתוכה ועולה כבר אחר בכל דבר דבר, זה מה שראינו. כמו כן כותב קניבסקי, זו בשורה שנתייאש כי הגולה מוכנה, וכשנזכה נגלה מיד בקרוב אמן. כלומר, דברים מעניינים, כמובן. ומה שכדאי לציין עוד, שהייתה באמת הדברים האלה בלטו והובאו בשנת תשע"ח, מי שזוכר, כן? 2018, שם אפשר לראות את הכותרות שמביאים את זה. בצו זמן, כמובן, מיד רצינו לדעת, היות ואב חיים קניבסקי זצ"ל דיבר על תשע"ח ומשיח נולד בתשעה באב, כלומר באב, אז חיפשנו טבלה שקשרה בקומן לשבת נחמו, תשעה אז בתשפ"א, היה ביחד, בכל זה סמוך, שבת נחמו, תשעה באב. מה שאתם רואים פה, הופעה של שבת נחמות, מעניין, שבת נחמות, וידוע שהשאלה מפורסמת, אם קוראים לשבת נחמון על שם ההפטרה, למה לא נקרא שבת ותומר ציון על כל שבת? זה תירוץ המפורסם, שבעצם שבת נחמו קולט את כל הנחמות. מעניין שמופיע פה באמת שבת נחמות, שבת נחמו אבל של כל הנחמות. אם כן, מה מופיע פה? כן, זה מתוך סרטון שעשינו אז בתשע"ח. אחד המעניין ביותר שמופיע פה, גאולה בהגבלה, ומשיח, דילוג די גדול, אבל מופיע משיח בן יוסף, ובן יוסף הלוא יכשיר את הקרקע, לבן דוד. והמעניין ביותר והחשוב ביותר זה התנאי, כפי שרמב"ם אומר, ישראלים מגלים עליו בתשובה. אם כן, בתשובה, גאולה, בתשובה, בן יוסף בתשובה, משיח בתשובה. והקשר המעניין של אב למשיח, תשע"ח, יש פה בדיוק מעניין, תשע"ח אב. ממש תשע"ח השנה, שאז הדברים האלה יצאו, רב חיים קניבסקי זצ"ל, וגם ידוע ומפורסם ששנים שהסוף שלהם בחטא, בשמונה, מסמלים הזמנים מסוגלים לשמונה, למשיח שקשור לשמונה, מעל הטבע. ידוע בספר ישן מביא את כל התאריכים החשובים בהיסטוריה, של היהודים, חטא, אברהם נולד, אפשר מטוב ושמונה חטא, מעמד הסיני, 1446, בניין המקדש, הרבה, אפילו יש רואים תשע"ח, חטא, תאריך של מדינת ישראל, שמה פספסנו אותו, אבל תאריך שמביא אותו בעל שם טוב, תולדות יעקב יוסף מביא אותו, וגם החשבון של הגאון בווילנה מפורסם, תשע"ח, נו, אבל תשובה כנראה שהצלחה סירה, בכל המעניין הזה דילוג הכי קטן בתורה של תשע"ח אב, מתאים לדברים, היינו זוכים, אם היינו עושים תשובה, בתשובה, היינו זוכים לאליהו, למשיח, לבן יוסף, שבת שלום אופי, אופנו, באמת שבת שלום. עוד הטבלה מעניינת שבקשורה לתשע"ח, חשוב לציין באמת ששנים שנראה פה, שהיה
באמת מסוגלות לגאולה, זה בתוך עשרת השבתות, כלומר השנים מתשע"ב לתשפ"ב, כמובן שנים חשובות, שנות גאולה, ברמזים לכך. כנראה עוד טבלה מעניינת, וזה שייך לשנה משמעותית אחרת. גם שחתם סופר אומר שמתשפ"א מאשפות ירים אביון, כך הוא מביא בספר בחוקותיי, אפשר לראות את זה בפרשה חוקותיי, הוא מביא בכללות רמז ברור שזה מאשפות מתשפ"א, יתחיל תהליך, כל פה מתשפ"א תהליך שמשיח, לא יומן פה משיח, אבל צריך תנאי, ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אתם אותם, דרך אגב, ידוע מפורסם, שאותם בליבה, ולהגיד לו שעל ידי התורה, שמיעת החוקים, אדם יוצר את עצמו. כל זאת, נהיין, רואים פה, שאם היינו שומעים, שמוע תשמע לכל השם לוקחה, וישר בעיניו תעשה, היינו זוכים, למשיח, לבן יוסף, אני גם פה, מופיע בן יוסף, ושנות, גם שנות, נחמו, נחמות, גם שבת שלום, אבל זה טבלה אחרת, כלומר, דילוגים שונים. בכל זאת מאוד מעניין מה שרואים פה. באמת, יכולים לשאול את בן ישי, את המשיח, כן, בן ישי מופיע פה בשחור, סמוך לבן יוסף, ולמשיח עוד פעם. ואז הייתה לנו הבטחה, וישבתם לבטח בארצכם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם בעין מחריד, לא תהיה צבע אדום שמחריד אנשים. ראינו שאפילו לצערנו אחד נפטר, כשרץ למעגון, בדיוק כששמע את הזה, הוא רץ והתמוטט ונפל, קיבל דום לב, ולפחד והחרדה, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח, שאם תשמרו את מצוות, תשמרתם חוקותם, משפטיי, תעשו אותם. אז תשבו לבטח בארץ, אין מחריד, לא יהיה לכם צבע אדום, כן? והשפטתי חיה רעה, אבל הטרוריסטים על החיות רעות מסיים, גם הם לא יהיו יותר, יגמרו, אבל הכל, אם תעשו תשובה, אם תעשו תשובה, הנה גם הוא מופיע גם בתשובה, אז אתם מקום שם הבא, כמובן מתייחס מתשפ"א, ואז הקדוש ברוך הוא יקים את הברית שהבטיח לאברהם. נמשיך הלאה, נראה פה אותה טבלה, ופה מופיע השנה שלנו. אומנם דילוג די גדול, אבל בכל זאת מופיע פה A, T, S, P, B. כן, אז מעניין. וגם כבר רואים את מה שראינו, שבת, נחמות, ופה מעניין שמופיע התשובה, זה בעצם... שם ראינו מקום אחר, פה התשובה, ואז נזכה למשיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ועוד פעם, בן ישי, בן יוסף, וכל איפה, הבטחות התשובות, נולחתם לכם לצבע, שבתם לפתח, יהיה מספיק כסף לקנות אוכל, יהיה שבעים, נתתי שלום בארץ, אין מחריד כל מה שראינו, אבל הכל בתנאי, שמרתם חוקותיי, משחצים אותם, אני אשם, זה. כמעט שבת נחמו שבשבת שלנו. בכל זאת, כשמתבוננים ככה טוב בטבלות האלה, כן, רואים ששבת נחמו ובאב, זמנים מסוגלים ביותר, והדברים שמופיעים, בהידברות מביא את זה, אבל זה מהספר שיח נחמה, שמשהו כתובה חיים קניבסקי, המשיח נמצא בנו פעם, מבחיד, המשיח נמצא פה, והנה חסר תשובה, חסר אמונה מספיק, כדי שיבוא. זו בשורה שאין להתייאש, אין הגבולה מוכנה, וגם מזכיר את המצב, אחד הסימנים הבולטים, בסנהדרין ובמסך הכתובה, כתובות, קטגוריה בתלמידי חכמים, ידוע, הגמרא בסנהדרין אומרים, כן, סר מרע,
השתולל, אנשים חושבים שמי ששומר מצוות מדדק או השתולל, זה נורמלי. כל הסימנים שם, שתהיה מלחמת, ממשלת מינות, אחד הסימנים, דביעת המשך. נו, ממשלת מינות יש לנו על המחת. לפיד, ליברמן, מרץ, כמובן, זה הסימן אומר, כן. וגם סימנים שהמלכות תיפול, תיגמר, אז נזכה לביאת משיח. בכל זאת מעניין מאוד, גאולה מת יעלות השחר, החושך הכי גדול זה בעלות השחר. ידוע שחושך כתוב בספרים זה החמור והשור והכלב, שזה ישמעאל החמור ידוע, והשור אדום, והערב רב, המלאק, זה הכלב. זה מה שלצערי יש לנו היום הרבה ערבים, החמור והשור, אירופה כמובן, לדום, והערב רב, זה המלאק. בכל זאת, אנחנו נמצאים ככה, בערוץ השחר, סימני הגולה מופיעים אט אט, אנחנו גולה בפועל, תתפל שיהיה לנו כבר את האור. כן, מאוד מעניין, כפי שמענו, השנה שלנו זה מה שאתם רואים פה עם הכולל, וזה מתאים מה שחתם סופר אומר, שבעצם הגאולה תתחיל מהשפעות מתבשין פי א', ותביא אותנו לשמיטה תבשין פי ב', שזה בעצם השנה העשירית, מתבשין עין ב'. אין מי שעוקב אחר הטבלאות שלנו, יכול לראות שכל הדברים האלה כבר יעשו בצורה מאוד מעניינת בקודים בתורה במקומות שונים. אם כן, שייתן לנו הקדוש ברוך הוא באמת שנת גאולה, כלומר שקט, ושיהיה שבת שלום, כלומר שיהיה שבת שלום, שלום אמיתי. אם כן, טבלאות מעניינות, אקטואליות מאוד בימים האלה.